אוקיי, איך זה? מתנגד למיץ תפוזים עם חתיכות, בחיית לא באתי לאכול, רק רוצה לשתות. אהבת. היית מת לכתוב שורה כזאת, אה? אתה כתבת משהו? למישהו פה יש בעיית השראה? אתה רוצה לשמוע את הטריק שלי? אם אני נתקע, אני מוצא את ההשראה בנשיקות. אני בפנים, יורה מילים, מביא פה וואחד תוצאות. משם זורמים לתיקונים, קצת הידוקים, מדפיס בקיוסק. השיר מוכן ומסוכן, מציג אותו לחברות AK5WT והן עבור TL7E מתחברות למילים, הן מיד להזדהות 2Q86 מלך כל הקלטות GK שטרודל AAC את ההצלחה רוצה לחלוק, יכול להישבע שהיה פה תינוק.